עלינו לשישי. יש מצב, אנחנו נוותר, אבל נשלח אחרים. תודה. תודה רבה. עכשיו אנחנו בעניין הבא. אנחנו רוצים... במעבר חד. כן, בנושא הבא, אנחנו רוצים לתת כלים לכל מי שרואה מסביבו מישהי, שהוא מרגיש שמשהו שם קורה בתחום האוכל, איזו הפרעת אכילה אולי ברקע. אגב, היום זה מישהי וגם מישהו, מחקרים מהשנים האחרונות מראים שגברים, נערים ונערות, נערים גברים, יש להם הפרעות אכילה כמעט כבר מתחיל להשתוות לאחוז הנערות עם הפרעות אכילה. כן, זה הסטטיסטיקה באמת מראה שזו תופעה שהולכת ומתרחבת. אנחנו רואים נערות וצעירות וצעירים שמגיעים אל סף האנורקסיה ובולמיה, והסובבים לפעמים רואים ולא יודעים מה לעשות. אז היום אנחנו ננסה לעזור בעזרת מירה הורוביץ, היא פסיכולוגית קלינית בכירה, מומחית בהפרעות אכילה, בטיפול בהפרעות אכילה, מרכז שניידר לרפואת ילדים, בוקר טוב. ונמצאתי אתנו גם מיכל מישל גבאי, היא סופרת ומרצה שהייתה שם. התמודדת עם אנורקסיה, את יכולה להגיד, התמודדתי או שזה עדיין? התמודדתי, לא. אני היום מטפלת ומרצה, אז סביר להניח שכבר עברתי, ואני מעבירה הלאה איך אפשר אחרת, איך אפשר לצאת מהסיפור הזה. אני חושבת שהשאלה של ליאון היא באה ממקום שהרבה פעמים אומרים שאתה יכול להתגבר על ההפרעת אכילה, אבל היא לא לגמרי עוזבת אותך, היא תמיד נשארת שם באיזה מקום בראש שלך. כלומר, היחסים שלך עם הדבר הזה הם תמיד יהיו, יצטרכו טיפול, יצטרכו החזקה. אני כן אומרת שאני דואגת להבראה שלי מהרגע שעברתי, אני כל יום בעצם בעבודה יותר מאדם רגיל, שאם הוא לא חלה לפני כן, הוא לא מודע למה זה חיים. אני יותר מעריכה את החיים, אבל כל יום אני קצת יותר עם הדופק. זאת אומרת, לדאוג שאני אהיה יותר... איך התחלת עם זה? באיזה גיל? בגיל 10. בגיל 10? בת כמה את היום אם מותר לשאול? 43. כלומר, 33 שנה? לא, לא. לא, 33 שנה לפני, כן, כן. זה התחיל? איך זה התחיל? ההורים שלי התגרשו, ומאוד רציתי תשומת לב, וזהו, הפסקתי לאכול. את זה את יודעת להגיד היום, נכון? נכון, היום, אחרי טיפול ואחרי עבודה של להבין מאיפה המקור. את זוכרת מה הילדה בת העשר, מה מיכל בת העשר הרגישה? רציתי תשומת לב, ממש, זעקתי. ובאיזשהו מקום ידעתי ש... משפחה מרוקאית, אוכל זה דבר מאוד חשוב. ואם אני אפסיק לאכול, אז אולי הם שימו לב אליי. זה לא ש... שמו לב? לא. לא. זה לא שהיית בעודף משקל או משהו לא, כזה? לא, הייתי רזה, הייתי גם עצנית. ו... עצנית? עצנית, רצתי ריצות ארוכות. אפילו המשכתי לבית ספר ככה ממש הייתי טובה בריצות ארוכות, וזה גם היה יכולת לשקר. ולומר שאני רזה בגלל שאני רצה, בגלל שאני מתאמנת. אז הסביבה לא כל כך שמה לב, כי באמת כאילו אני מתאמנת כל יום. אבל מה זה אומר הפסקת לאכול? זה אומר שאם אני אוכלת תפוח, אז אני אחלק אותו במשך היום כמה אני אוכלת, ואני אשים סוכריה קטנה למעלה, וכל כך הרבה דברים... זה צף, זה עולה עכשיו גם? זה צף ועולה כשמגיעות אליי מטופלות ומספרות לי את הסיפור שלהם, על אף שמגיעות אליי גם בולמיות. ובאיזשהו מקום, לפעמים אחרי שאני מטפלת, אני חשה ככה, וואו, כי זה תהליך מאוד ארוך של הבראה, כן. מתי היה הרגע שאת אומרת, לא שמו לב, אבל היה רגע אחד שכן שמו לב שכבר זה היה בלתי, מה שנקרא, בלתי ניתן שלא לשים לב? בגיל 23. 13 שנה? לא היית מטופלת בכלל? לא. לא. כלום? לא. היית פשוט מאוד רזה? לא. שיחקתי עם המשקל, יאכלתי ככה, אבל בגיל 23 כבר הגעתי ל-33 קילו. לא היה כל כך אפשר באמת להסתיר את זה, אבל אני חשבתי שאני מאוד יפה. אוקיי? אני מאוד הייתי מאוהבת בעצמות שלי, ורק אני חשתי ככה. 33 קילו זה באמת מאוד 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 שדוף, מאוד. ליאון, זה מאוד שדוף, אבל אם תסתכל היום על תצוגות אופנה בניו יורק, אתה תראה בנות שהן אור ועצמות. כן, אבל אנחנו מדברים על... זה קיצוני. זאת אומרת, היום את רואה את תמונות? בוא נאמר שבין האנורקסיות לא הייתי אנורקסית, לא הייתי הכי רזה. וזה כבר משהו שכאילו, שקלו גם 27, כאילו יש בלוגים, ואנחנו נכנסות פנימה, ואנחנו קורות. היה אז כבר? עדיין, ויש. מה קורה בהם? כל מיני שיטות של איך להרזות, ומי שוקלת מה, וכמה... כל, כאילו, אנחנו היינו
מדברת בעבר, כן? הייתי כן. קוראת בשביל לראות כאילו באיזה מצב אני נמצאת, ואמרתי 33 קילו, זה לא 27. מיכל, בואי תעזרי למי שלא מבין, כי את יודעת, יש אנשים, וזה משהו שדעתי תכף גם נדבר על זה יותר, נורא חשוב להבין שזה בכלל לא קשור רק לרזה או שמנה, זה state נכון. of mind רגשי. נכון. אז את יכולה רגע לדבר על, על, על המקום, שהיית, על הצורת מחשבה של אנורקסית שאנשים אולי לא מכירים? אני הרגשתי שמנה. הייתי עומדת מול המראה, והייתי מתרחבת ומתרחבת ומתרחבת. אפילו שהיית רואה את העצמות. היה מספיק לעמוד דקה, ופתאום הייתי רואה את עצמי מתרחבת. בדמיון שלך. כן. לא יכולתי פשוט... כל פעם שהייתי עומד, זה היה פשוט גדל וגדל וגדל, בעיקר המקומות שממש סניתי, זה היה ירחיים, אז כאילו, הייתי רואה את עצמי, והייתי פשוט צורחת. זה היה פשוט... צורחת? צורחת. זאת אומרת, נורא ניבלת מעצמי. ונגיד, אם היה קול שאמר, מיכל, את סתם מדמיינת, זה לא נכון, זה לא היה עוזר. אז כשאמרו לי את זה ממש בקול, הייתי אומרת, מה יש להם? כאילו, כשהייתי מחליפה לבגדי ספורט, נגיד עם הבנות של הבית ספר, אז הייתי מחכה שכולם יצאו מהחדר כדי שאני אחליף למכנס קצר. עכשיו, היו... כדי שלא יגידו לך שאת רזה מדי? לא, שלא יגידו שאני שמנה. אני בראש שלי חושבת שאני שמנה. בראש שלי אני מדמיינת שאני... רק בהיריון, בגיל 36, התהלכתי עם בגדיים, בחוף. אגב, הריון, אם את מורשה שנשאל את זה, כי נערות בדרך כלל בגיל הזה הן פשוט מפסיקות לקבל מחזור. זה נכון. אז אצלך... לא היה לי מחזור, וכשהושפסתי במחלקה, באמת אמרו לי שאני... אחד הדברים שרצו להגיד לי, זאת אומרת, כדי שאני אתעורר, שאני לא אוכל להיקלט, אני לא אוכל להראות, ו... זה עזר? מה שעזר לי, זה היה להביט בבנות של המחלקה, ולראשונה ראיתי את עצמי, איך אני נראית מבחוץ, ולא אהבתי את זה. ואז החלטתי שאני לא מוכנה להיות קורבן. שאם אני לא הייתי מתאשפזת, לא הייתי מבינה איך אני נראית מבחוץ. ואני זוכרת את המחשבה שעלתה לי בראש ואמרתי, אני לא הולכת להיות קורבן. אני בחרתי במחלה, אני אבחר בהחלמה. מיכל, לא פחדת למות בשום שלב? אמרו לי שאני אמות, אבל אני לא חשבתי שזה באמת יקרה. זאת אומרת, זה לא עלה לי בראש. גם כשאת לא באמת אוהבת עצמך, ויש חוסר אהבה וערך, כאילו, דווקא מוות היה נראה לי דיוויין, היה לי כאילו, מקסימום אני אמות. זאת אומרת, מקסימום מה יקרה? זה, יש איזושהי אשליה שמוות יכול להיות גם דבר טוב. מירה, זה סיפורים שמן הסתם, אנחנו יושבים פה ופוערים עיניים, זה החיים המקצועיים שלך, זה מה שאת שומעת כל יום. ואני רוצה שתתייחסי, כי דיברנו הרבה על אנורקסיה, אבל אני רוצה שתתייחסי איך לזהות דווקא היום, כי אנחנו בעידן קיצוני, שבו כשבנות מרזות מחמיאים להן, שיש להן משמעת יותר טובה, איך את מקפידה על כל כך הרבה ספורט, כל הכבוד שאת לא אוכלת מתוקים, ואז זה הופך להיות נורא מבלבל, כי היא אומרת, אני מקבלת מחמאות על זה שאני מפתחת הפרעת אכילה, אז איך בכל זאת אפשר לזהות? אז באמת אני חושבת שככה מיכל ציגה דרך הסיפור האישי את כל המרכיבים, גם המרכיבים הפנימיים, שלרוב לא נראים מבחוץ, הצורך בתשומת לב, והתפיסה העצמית שהיא מתאבטת עם הזמן. ככל שהפרעת האכילה מתמשכת והנערה יורדת במשקל, היא דווקא תופסת את עצמה כפחות רזה. כשמנה יותר. ממש ככל כשמנה. שאת יורדת במשקל, את מרגישה שמנה יותר. וואו. זה משהו שאי אפשר להבין, נכון? מי ש... זה באמת בלתי נתפס, כי מדובר בעיוות מחשבתי, מאוד נקודתי. כלומר, בשאר התחומים המחשבה נשארת צלולה, בדרך כלל מדובר גם בנערות או נערים מאוד הישגיים, גם בתחום של הספורט וגם בתחומים לימודיים ובתחומים אחרים. נכון, אני מכירה מי שאנורקסית שהיא עדיין הייתה מצטיינת בלימודים, מצטיינת בבלט, ואז אף אחד לא יכול... התפקוד נשאר מאוד מאוד גבוה. התפקוד נשאר מאוד גבוה. הרבה פעמים המרכיב האישיותי של פרפקציוניזם הוא מאוד חזק, והוא מאוד חזק בכל התחומים. כמו שאותה נערה רוצה להיות הכי רזה, היא רוצה להיות הכי טובה, הכי מצטיינת בתחומים שבהם היא עוסקת. איך זה בכל? גם אובססיה לניקיון ו-OCD שמפתחים, ויש הרבה דברים שבגלל שמאבדים שליטה, אז מתחילים, אפשר לראות פתאום, הכל מפריע בעיניים, וכל הזמן רוצות לנקות, והכל צריך להיות מסודר, וזה מתחיל להיכנס קצת יותר... זה משהו שאת אומרת, אפשר לשים לב אליו? אפשר לשים לב, ויש גם את העניין של הבולמיות, שאותן הן במשקל תקין כביכול, וצריך לשים לב שכאילו הבולמיות קצת זזות החוצה, אבל הבולמיות זה לא פחות מסוכן מאנורקסיה, כי במשקל, הן במשקל תקין, אבל הן אוכלות ומקיות, מצבי הרוח הן מטורפים, והסבל שהן חוות, שהאימא אומרת להן, מה הבעיה?
רק תאכלי. פשוט תאכלי. פשוט תאכלי. איך משנים את התודעה, באמת, מירה? אז באמת אני חושבת שככה, מה שמיכל אומרת, הירידה במשקל או השינוי במשקל הוא תוצאת לוואי שכמובן חשוב לשים לב אליה, אבל לפני כן מאוד מאוד חשוב לשים לב להרגלי אכילה. וכדי שאפשר יהיה לשים לב, צריך להיות מעורבים. כלומר, שמענו קודם ככה את לילי ואת המעורבות, ואני חושבת על המעורבות המשפחתית הזאת, יש חשיבות לארוחות משפחתיות משותפות. יש חשיבות לשים לב איך הילדה אוכלת, מה היא אוכלת, מה היא לוקחת לבית ספר, מה היא אוכלת בבית ספר, לשאול, להתעניין. גם כשההורים עובדים מאוד קשה ונמצאים פחות בבית, להקפיד על ארוחות הערב, להקפיד לראות את הילדים כשהם אוכלים. כלומר, לדעת, יש הורים לדעת היום... לדעת מה קורה. בעידן היום שההורים... יש הורים היום שיכולים יום שלם לא לדעת בכלל מה הילד אכל, אם אכל. הילד לקח, משהו לקח. בוודאי. והמעורבות ההורית הזאת היא מאוד חשובה לזיהוי. לזיהוי ולאיתור מוקדם. את השלב הראשוני. זיהוי והאיתור המוקדם של הרגלי אכילה לא תקינים, שהופכים להיות יותר ויותר בעייתיים, ככה כמו שמיכל תיארה, ויש דוגמאות רבות להרגלי אכילה לא תקינים, ההורים יכולים לזהות בשלב מוקדם. ככל שמזהים את זה בשלב מוקדם יותר, הריפוי הוא מהיר יותר, והפרוגנוזה היא טובה יותר. חשוב להעביר שהריפוי הוא לא בזה שנותנים אוכל. לא. הזיהוי הוא בזה שרואים שהילד לא אוכל, אבל הטיפול הוא הרבה יותר עמוק. הדבר החשוב לומר הוא שההורים שמזהים שיש בעיה, או חוששים שיש בעיה, לשתף את הילדים. התקשורת פה היא חשובה מאוד, להסביר שדואגים ולקחת לאיש מקצוע. לאן אפשר לפנות? לרופאת ילדים, לדיאטנית, לתזונאית שהיא מומחית בתחום של הפרעות אכילה. מיכל, אפשר לשאול אותך? הדבר הפסיכולוגי, אני רק רגע רוצה שנייה לענות בעניין הזה. הטיפול בהפרעות אכילה הוא טיפול רב מקצועי. וכמובן שחשוב גם הטיפול הפסיכולוגי. אבל כדי לזהות ולאתר את השינוי הגופני, חשוב קודם כל לפנות לאנשי המקצוע שעוסקים בגוף. תודה רבה. בהצלחה. איך אפשר לפנות אליכן? כמובן לחפש אתכן בגוגל. מיכל משל גבאי. מיכל משל גבאי, אני גם מרצה בבתי ספר ונותנת... תודה רבה. ובית חולים שניידר שנותן טיפול רב מקצועי. את הכתבה המלאה אפשר למצוא באתר מאקו. של מיכל הלפרין, כן. בבקשה, והפסקת פרסומות. אחריה נכיר את ציידי הפטריות, הם יביאו לנו יבול שכתפו בימים האחרונים בחורשים ברחבי הארץ, וגם טיפים איך כותפים, במה אסור לגעת. כבר חוזרים? התוכנית משודרת בחסות. מה? יש בייגלה עם חלבון? ברור. בייגלה פרו של מאיר בייגל. ברור. מהאקמול בקפלייה ועד אקמול באבקה.